מזמינה אותנו רגע לתרגול קטן, בהשראת הימים האינטנסיביים שאנחנו עוברים. אנחנו בין הליקויים, אז זה בהחלט מביא טרנספורמציה לכולם ונגיע בכולם, וזה לא משנה איפה זה פוגש אתכם כרגע, ברובד המנטלי, הפיזי או הרגשי. אנחנו רגע פשוט רוצים לנשום את זה פנימה ולרפות את כל הסטרס ואת כל המתח שנוצר בתוכנו. להביא את הידיים למקום נוח, לראות שישיבה נוחה לכם. והכי חשוב שלגוף יהיה נוח. תייצרו לכם מנח נינוח. זה לא משנה באיזה צורה אתם יושבים. או אולי שוכבים. ובהדרגה רק נביא את תשומת הלב אל הנשימה. כנראה שיש איזו פעולה של הכנסת אוויר והוצאת אוויר. שזה התמלאות והתרוקנות. אוויר נכנס, אוויר יוצא. בכל רגע ורגע אנחנו מתמלות באנרגיה פרנה, צ'י חדש. בכל נשיפה, כל מה שהגוף לא צריך, הוא מוציא החוצה. בלי שבכלל נחשוב על זה, זה קורה מעצמו. או איזו אינטליגנציה גבוהה יש לכל תא ותא בגוף הזה, שיודע בדיוק מה לעשות. להפריד את מה שאנחנו צריכים למה שאנחנו לא צריכים. רגע להתחבר לטרסט הזה של התאים, לאמון הזה, בריפוי העצמי, בדבר הפשוט הזה, הנשימה, קוראת מעצמה, לא צריכה לחשוב על לנשום. אוויר נכנס, אוויר יוצא. אוויר נכנס, אוויר יוצא. ובהדרגה נדמיין שבכל הכנסת אוויר נכנס איזה אור זוהר, לבן, מעולה צבע אחר, זרמו עם זה, שעולה מעולה. בכל נשיפה, בכל הוצאת אוויר, כל העומס, כל הסטרס, כל מה שלא משרת אותנו יוצא החוצה. שאיפה, אוויר חדש, נקי ומזין, נכנס פנימה, ממלא אותנו. תאים מתחדשים. שאיפה, אוויר חדש, נקי ומזין, אור זוהר. נכנס, ממלא אותנו בחדש, שהולך ומגיע. ובנשיפה, כל מה שעבר זמנו, כל מה שלא רלוונטי, יוצא עם הוצאת האוויר. אפשר לסחוט את הבטן, לסחוט את הריאות, רגע אפילו לעצור על ריק אם מתאים. שאיפה, רכות, נאפשר לאוויר להיכנס, למלא אותנו בחדש שמגיע. ובנשיפה נרפה מכל הישן, מכל מה שעבר זמנו. נאפשר לכל התאים המתים לצאת החוצה בנשיפה, בהוצאת אוויר. שאיפה חדש, נקי, מזין. נשיפה, כל שעבר זמנו. עוד כמה נשימות. אפשר לדמיין את כל העבר, את כל הישן, את כל מה שמטריד, את כל מה שכבר לא רלוונטי יותר. יוצא. כל החדש בשאיפה נכנס לתוך
ומפנים ומפנות מקום לחדש שמגיע. בהדרגה נביא את הידיים מול הלב. נודה על עצמנו שבחרנו לפגוש את עצמנו. נודה על כל הטוב שיש בחיינו. נשלח ריפוי ואהבה וקבלה. כולם שיהיו לנו ימים רכים, ימים של טרנספורמציה, של אפשור, של ריפוי, של קבלה וראיית הטוב שיש בחיינו. תודה רבה.